בשביל מה אנחנו צריכים טלוויזיה חדשה? מה רע בישנה? כל העולם עבר לטלוויזיה עם מסך דק. לא נכון. חוץ ממך ומיורם צוברבולר. ואני מניח שיום אחד גם הוא וגם חיים יבין וישדרג את הטלוויזיה שלהם. גם כל הקומבינה הזאת לא נראית לי. ממתי טלוויזיה עם מסך דק, קובי, עולה רק 100 שקל, כולל הובלה? זה יד ראשונה מקוסם. מי קונה טלוויזיה מקוסם? מה אם יהיה בה איזה קסם וכעבור שבוע היא תיעלם, או שיהיו בה קסמים רעים כל הזמן? באמת, זה כמו שתגיד שאם אתה קונה אוטו מרופא, אז לאוטו יש שפעת. אני ראיתי פעם חיפושית עם אדמת. אני ראיתי פעם וספה עם גזים. הנה, זה בטח הוא. אהלן, אני הבאתי לכם את הטלוויזיה, כמו שסיכמתי עם אחד פרדי, הוא פה? הנה, אני כאן, כמו ציפורים חגות. אהלן. נעים מאוד. איפה אתם רוצים שאני אשים לכם את הטלוויזיה? תנחית אותה פה, בסנטרום. אין בעיה. זוזי לשם. זזי, אתה קוסם? כן? מה אתם? אני פרדי נייס טו מיט. ואלה מוזיקאים, להקת הפיג'מות. בטח שמעת עליהם, הם להקה שמופיעה פה ושם, טיפין, תלוי על איזה עונה נפלת. במקרה, מחר יש לנו הופעה בבית אבות הדקה ה-90, אני יכול לסדר לך כרטיס VIP. אני מכיר, אני הופעתי שם. כן? אחד הזקנים הוא אבא של אמרגן מאוד מאוד ידוע. כן, לא נעים לי להפריע, פשוט אם אפשר את הטלוויזיה, ממש קצת ימינה. אין בעיה, אין בעיה. צ'פאלה. זוזי ימינה. בוא, עכשיו עברת יותר, שערה שמאלה. זוזי שמאלה. זו. קסם מדהים. זה לא קסם. על זה מי דיברת? לעוזרת שלי, סטפני. שלום. ממי, חכי לי באוטו. ממי, חכי לי באוטו שלו. תגיד לי, מישהו מייצג אותה? זה לא חשוב עכשיו. מה הבעיה בטלוויזיה? תגיד, יש לך איזה קסם כזה עם הטלוויזיה שאפשר להעביר תחנות ולפתוח ולסגור אותה מרחוק? ברור. שלט. שלט? כן. זה נהדר. עכשיו אני לא אצטרך להיות הפראייר שלכם כל הזמן. אתה רואה שהעסקה טובה? רגע, אז למה בעצם המחיר שלה כל כך נמוך? אני אמרתי שיש כפתור אחד מקולל. אני אמרתי לפרדי, אמרתי או לא אמרתי? מקולל? מה מקולל? פרדי, מה מקולל? אני שמעתי מקולקל, לא מקולקל. לא, מקולל, שבשום פנים ואופן אסור ללחוץ על הכפתור הזה. לא, אז אנחנו... תיקח אותה. אנחנו לא רוצים אותה. סטפני! סטפני. לא, למה, אילן? תראה איזה שטוחה היא. כי הרי ברור שבסדרה הזאת מישהו ילחץ על הכפתור הזה. רגע, מה אמור לקרות אם מישהו לוחץ על הכפתור הזה? בלגן גדול. תקשיבו, יתחיל אסון בין-מימדי. שישאב החוצה ויוצא... בקיצור, בסוף ההליך הטלוויזיה תיעלם. זה הרי ברור שמישהו ילחץ על זה, זה לא עונה ראשונה שלי פה, זה ברור. אלא אם כן לא ניגע בשלט. הגבוה צודק, אנחנו נמשיך להשתמש בך, כרגיל. אתה תדליק את הטלוויזיה. בסדר, אבל זה רק בתנאי שהשלט נשאר אצלי ורק אני היחיד שנוגע בו. 100 שקל. לא, אין עליי מזומנים, זאת אומרת. עודד? אין עליי, אין מתחתיי, אין מצדדיי ומאחוריי מזומנים. סטפני, אולי יש עלייך במקרה איזה סטפה? לא. למה תמיד אני זה שצריך לשלם? למה? תשלם. עכשיו תסתובבו. תסתובב. הנה, קח. תודה רבה. עוד משהו? רק תדליק אותה, שנראה שלא קנינו איזה שפן בכובע, כמו שאומרים אצלכם. שפן בכובע. בבקשה. רגע, זה נכון? כן. הם לא כל כך יפים, אני יודע. ואין שום דמרת פה בגרום עם עבירה לא שומע. אבל הם ביקשו ממש יפה ולא נעים לי לצרב. כאלה שחולמים בגדול וכל פעם מחדש הם נותנים את הכל. אז בואו ולמסי בואו אבא משעמם לי. מה לעשות פה? לי פה זה עבודה, פה זה לא דיסטינט. הייתי צריך לחשוב על זה לפני שנולדת. לפני שנהיית חולה. הלו, דוד. הלו. שייקה? גברי. פולי. אין בית ספר? תראי איזה קטע, הוא חולה. אז למה הוא לא אצל אמא שלו? יש לו תור למכון ויצמן. מכון ויצמן? הסרת שיער. רק שם יש לייזר מספיק חזק שיכול להתמודד עם השורשי שיער הקשיחים שלה. זה הלייזר שמשתמשים בו במקרה של התקפת אסטרואידים. כזה חזק. תחשבו על זה רגע שנייה, כי אני חושב על זה הרבה בלילות. אם במקרה תהיה מתקפת אסטרואידים על כדור הארץ, איך נגן על עצמנו? איך?
איך? עם השערות מהגב של שפרה? איך? סיפור מאוד מאוד מרגש. אנחנו פשוט, יש לנו עלילה משלנו והופעה היום, אז אתה תמשיך עם אסטרואידים וכל עודד, עצור. יש לי חזרה עכשיו. אין לך שום חזרה עכשיו. מה זאת אומרת? אבל יש לנו הופעה, אני חוליית הקצב. עד השעה 2, אתה חוליית הבייביסיטר פה בהמבורגרי. אבל... סליחה, גברת. אתה עכשיו באמצע העבודה, נכון? נכון. אני משלם לך עד השעה 2, נכון? כן, אבל... כן, אז אתה עובד אצלי עכשיו, ולא אצלם. שבו, מה יצא מהם? מה? עזוב, לא חשוב. אני צריך אותך עליו עד השעה 2. אחרי השעה 2, אתה יכול מצידי ללכת להיות חוליית הקצב שתזמור את המנדרינות של ראש העין, אוקיי? אבל בוס, מה אני אעשה איתו עד 2? מה אתה רוצה שאני אעשה איתו עד 2? אתה אבא שלו! אתה עובד אצל אבא שלו, אז תשים עליו עין. אבל בוס, יש לי עין עצלה, לא? עודד. מערכת הקריזה שלי גם ככה אסף קריסה, אני מבקש ממך, אל תוסיף חטא על עין, כי זה ייגמר בחרוז לא טוב. אוקיי, חשבתי שנפתח עם היידיש שמאמה של נאג'י, אחרי זה נעבור למחרוזן פרנק סינטרה עם פרדי, ואז נעשה גם את השיר הזה, זה כואב, כי זה בית אבות. לא, בגלל שזה בית אבות, אז אנחנו צריכים להפגיז בווליום בגלל זה, כי הם לא שומעים בכלל. לא, נו, אבל... כן, ביטי מושגת ראשון וגוטי שני. מה? כן? מה פתאום? כן, פתאום. ממש לא. די, אל תריבו, די! מפטפטת, פלוס, חכו רגע. רדי! היי, בטרילילילי. אתם אולי לא מכירים אותי. מכירים. כן, אבל אתם לא מכירים את כל הרבדים שהוסיפו לי לרגל העונה השמינית. אתם אולי שכחתם. אני בעברי הפקתי להקה נפלאה שקראו לה להקת הפיג'מות. עד שמישהו חתר תחתיי וסגר לנו הופעה שלא בשליטתי. מה אתה רוצה? הבן של אחד הקשישונים שהוא מפיק גדול בטלוויזיה, חשבתי שזו הזדמנות טובה. כן, ומה יהיה השלב הבא? תסגור לנו הופעה בבית העלמין ותגיד שיש שם מצבה של המרגן ידוע שיסגור לנו הופעה בגלגול הבא, או בגלגול הזה. בגלגול הזה. טוב, בינתיים אנחנו 3-3. לטובת מי? לטובתך, לא? מה זה? די! למה? מספיק עם זה כבר, די! מה זה? לא מגרש כדורגל פה, לא חבל, מה זה? עודד, הילד לא מרגיש טוב, זה לא טוב לו כל ההשתלמויות האלה, מה יש לך? אבל תחשוב איזה מגניב זה יהיה. אם יהיה פה משחק כדורגל, אז יבוא קהל, ויקנו המבורגרים ושתייה, עודד, אני לא רוצה קהל כזה, שיבוא, ישרוף לי את הכיסאות, יעקור לי ברזים מהשירותים, אני רוצה שקט, די כבר! אז מה נעשה? כלום, שום דבר, לא רוצה שתעשו כלום, רוצה אתה יודע מה, אולי אני אקח את פולי אליי הביתה עד 2? כן, בבקשה, קח אותו כבר, עם כל האהבה אני אומר את זה, תיקח את הילד. יאללה, פולי, בוא. הולכים אליי. אוי, חמודים, יופי, הנה, כמו בפרסומות. אנחנו רוצים. סוף סוף שקט, רגע, שקט. אני תמיד אמרתי שהעולם הזה זה עולם עם אקוסטיקה גרועה מאוד. שלא היה מזיק אם לעולם הזה היה מין כפתור מיוט כזה, שהיית לוחץ עליו, היה נהיה שקט, דממה, מיוט. אבא, אני חייבת 300 שקל, ממש דחוף. למה לא נותנים לי למיוט בשקט? למה? נו, בסדר, זה הסדר. מה? חרוז. נתחיל בחזרה? יאללה, עודדי, תתחיל לספור. עודד לא פה. כנראה בגלל זה לא הייתה טעות בספירה. רוצה לראות טלוויזיה? כן. מעולה, אני אשים לך טלוויזיה. איפה אילן שצריך אותו? יש לכם שלט? נכון. איפה אילן החביא את השלט? חכה. יפה! מה אתה רוצה לראות בטלוויזיה? לא יודע, משהו לילדים. משהו לילדים. אולי אני אשים לך ג'ורה? אתה מכיר את הפרק הזה, ג'ורה? יש לי טלפון, הנה, תראה, ג'ורה. הלו! הלו, עודד. נתן, מה נשמע? ככה, היו פה קצת ריבים. מה, בכית הרבה? לא הרבה. תן לי אותו. היי, אילן. עודד, איפה אתה? אצלנו בדירה פשוט גרי הכריח אותי לעשות בייביסיטר לפולי עד השעה 2. מה עד 2? יש לנו הופעה ב2:30. היום זה ליל הקשישונים. תן לי אותו. קח אותו. הלו, פרדי? מודד, יש לך 3 דקות לרדת חזרה לחזרה. אני חוזר. 3 דקות לרדת חזרה לחזרה. אני חוזר. 3 דקות לרדת חזרה לחזרה. טוב, בסדר, אני דואג למשהו ובא. ביי! הלו, ימיתי?
היי, עודדי, מה נשמע? הכל בסדר, תגידי, את יכולה לעשות לי טובה גדולה? על מה אתה צריך? אני צריך לעשות בייביסיטר על פולי, אבל חייבים אותי בחזרה למטה. את יכולה לבוא לפה? אין בעיה, אני כבר יורדת. מה יורדת? מה, את לא יכולה לעבור את הסט פשוט? לא ממש, פרק פחות או יותר ריאליסטי, מה, זה דחוף? תאמיני או לא, אבל עכשיו אני חייב ללכת! בסדר, אז נעבור לתמונה קצרה בהמבורגרי, ואני אצלך. רובי! איזה 300 שקל? מה 300 שקל? מאיפה אני אמור להביא לך 300? את יודעת כמה זה 300? את יודעת, יש לך בכלל מושג? את יודעת להעריך מה זה 300? כמה זה 300 שקל, גברת? זה כמעט 300 שקל. זה לא, זה 300... זה מה שמרוויח פה בעונה שלמה. את יודעת מה? גמרנו. הגעתי, את, גברת, מבחינתי, הנה, קחי את כל מה שהרווחתי מתחילת העונה. בבקשה, הנה. את, 3 שקלים! 3 שקלים שלמים! זה מה שהרווחתי... איזה פרק אנחנו שזה מה שהרווחתי? מה? טוב, אז אני אלך לשוק האפור. איזה שוק אפור? מה את מבלבלת? שקט? אני הולכת לשוק אפור! את יודעת בכלל מה זה שוק אפור? שאני מדברת שוק אפור? זה מאפיה, זה אנשים שיעלימו אותך. זה מה שאת רוצה שיעלימו אותך? זה מה שאת רוצה שיעלימו... אם את רוצה, אם את מתעקשת שיעלימו אותך, אני יכול לזרום עם זה ואני אשיג לך טלפונים של אנשים. טוב, אני אחכה פה עד שיהיו בקופה 300 שקלים. סבבה? מה את מבלבלת לי במוח דרך הכיפות שיהיה פה? את יודעת כמה זמן זה עד שיהיה פה טלפון? רגע, שנייה, שקט, גברת. 1, 4, 4. שלום! אני צריך לקחת את המספר של השוק האפור. הנה פולי, שמתי לו ג'ורה בטלוויזיה החדשה שלנו. חייב ללכת! חדשו, ביי. היי פולי, מה נשמע? מה אתה רואה, ג'ורה? יואו, זה הפרק האהוב עליי, אני ראיתי את זה אולי איזה 200,000... יואו, זה טלפון חשוב מהאוניברסיטה, רגע. הלו? מדברת? אז לא רעיון טוב לעשות את התזה שלי על נרקיסיזם וגזענות? אני מבינה. רעש? לא, אני רואה בדיוק תוכנית בנושא. הרצאה... רק שנייה, בבקשה. זה שיחה נורא חשובה, זה בקשר לתזה. אני יכולה ללכת לדבר בחדר שלי, אני תישאר רגע לבד? ביי. הלו? זהו, פנובונצ'ק, הגענו לבית של קומבו בוביה, צריך לצלצל בפעמון. וואי, פנובונצ'ק, לאן הגענו? זה נורא מוזר, ג'ורה, אנחנו היינו אמורים להגיע לקובה ובמיה, במקום זה נראה לי שהגענו למקום אחר. בונצ'ק, תראה את הגווד הזה. זה לא גווד, זה ילד. הייתי בטוחה יש לי צהובה, ילד חמוד, תראה ערירי, ילד, איך קוראים לך? פולי. איך זה? בונצ'ק, מה קרה לך? שכחת שאנחנו ממהרים לבוצ'פר? שכחת קובה במיה, עמבק, חורקום וסביח. נכון, בואו נלך. נתראות, ילד חמוד. בואו נתחבק, יאללה, וואו, אתה חייב להנמיך, זה ממש תשמע כאילו הם פה. אני חייבת לעשות עוד כמה טלפונים, בסדר? תסתכל, עכשיו זה הקטע שהם באים לקובה ובמיה, אתה חייב לראות את האיפור שהם עשו לנו, זה ממש מצחיק. אני תכף חוזרת, טוב? נו, מה נסגר? אנחנו כבר ככה כמה שעות עם הידיים על הפנים ואף אחד לא מגיע? יו, אולי ג'ורה ובוצ'ק שכחו אותנו והלכו ישר לעמבה וקורקום? לא, אני לא מאמינה, ואיך נלך לבית ספר? לא, זה אסון בלהות. לא, תסתכלי, שאם לא מגיעים, אני לא הולכת לבית ספר. גם אני לא, זה פדיחה שאין הופכים. לא, אני הולכת לעדכן את הסטטוס שלי. מה תכתבי שם? שבת צו וקקט. רגע, איפה פולי בעצם? הוא לא אמור להיות פה. אמא עודד. תתקשר לאמא. מה? לא, הנה, קחי כבר כסף, קחי, די, לא יכול להיות, די, קחי כבר. איפה פולי? אצלנו בדירה, עם ימית. וואו. למה? עכשיו זה יעלה לך יותר. למה? אתה לא יכול... מה אתה רואה עדיין, ג'ו? כן. נו, והם לא הגיעו? הם הגיעו והם אמרו שהם ילכו לקובה ובמיה. מה? משהו כאן לא הגיעו, תביא רגע את השאלות. באתי! הנה עודד בא. עודד, תשמע, היום יש לנו הופעה בבית אבות, אתה זוכר? כן, אבל גרי ביקש שאני אשמור על פולי כי הוא לא מרגיש כל כך טוב, אז לקחתי אותו הביתה. אני שאל אם אתה זוכר, הוא לא אמר פרט. I'm sorry. אפשר להפסיק מהמשפט שדה הזה ופשוט להתחיל בחזרה? יאללה, עודד, ספורט. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. למה לספור? יש! אמרתי לכם שהוא יספור עד 13, תשלמו. תודה. וואי. לא, הם... מוזר. נו, מה נעשה עכשיו?
אולי נלך אנחנו לעמבה וקורקום? ואם הם יבואו ולא ימצאו אותנו כאן? נרשום להם פתק. דיר באלק. הלכנו לעמבה וקורקום כבר חוזרות. דלק. דלק זה עם חופרקה. אני לא זוכרת שצילמנו את זה. הבמיה! הקובה! קובה ובמיה לא פה! הן לא בבית! מה נעשה? אל תתייאשי, ג'ורה. מה אנחנו עושים כשאנחנו לא יודעים מה לעשות? את מי אנחנו שואלים? את ברדה רזיחל ג'קון! לא, היא יותר מחופפת מהמעבולה. את המפה! מפה! אם תרצה לבוא לכאן או לשם או לכאן אני מבולבל, אני מבולבל, אני מתוסכל, אני מבולבל, אני מבולבל, אני מבולבל, אני מבולבל, אני מבולבל. אתה רעד פנה בצ'ק, עכשיו גם המפה תעווז לה המוח. בוא נלך ישר לסביח. בוא לך שנקפוץ לסביח של עבדיה? לא, זה לא בתקציב. מה זה? מה יש לך? בסדר שלך בטח. אתה צודק! באמת לא כדאי להסתבך עם הגברת נאווי קולטון. בוא נעבור ישר לסביח גרי, מקרקרת לי עבדת. תשחק כבר! תשחק! כל היום תעשה לי רעש עם התה ומבלבל לי את הקוביות, תשחק! תגיד לי, מה אתה מתעצבן עליי בגלל שאתה מפסיד? תן לי שטות התה! משהו פה השתבש בקלטת. לא יודעת, העלילה השתנתה לגמרי, תראה. שיבואו כבר הנודניקים האלה עם החולצות התקניות, יגיעו טק-טק, ייקחו את התיקט ויתקתקו את הזמן מפה. מי זה בתקתק, החובדלת? תיכנסו וזהו, למה לתקתק? תראה, זה קובה ובמיה. סבח אל-חיר. זה אנחנו. מה אתם עושים? בונים עץ חלקיקים, מה אנחנו עושים? משחקים מה יש לעשות? אנחנו בבעיה מאוד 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 קשה. ג'ורה ובוצ'ק היו צריכים להביא לנו פינצטה, והם לא באו, ואנחנו במצב קטסטרופה. אפילו לספארי בבצרה לא יכניסו אותנו. המצב באמת זוועה. רוצה תה? מה יעזור תה? טוב, אני לא רגועה מכל מה שקורה כאן. איפה מודד? מה זה? שמעת את זה? קוראים לזה טלפון. הלו? מודד, זאת ימית, איפה אתה? אנחנו מתארגנים, אנחנו בדרך לצאת להופעה. פולי בסדר? כן, פולי בסדר, אבל יש בעיה עם הג'ורה ששמת לו בטלוויזיה. מה הבעיה עם הג'ורה? אני יודעת שזה יישמע קצת מוזר, אבל הג'ורה שבטלוויזיה שונה מהג'ורה שאנחנו צילמנו. יכול להיות שערכתם את זה מחדש פשוט? אילן, ימית אומרת שערכו מחדש את ג'ורה. לא יכול להיות. היא אומרת שהכניסו את זה לעריכה וזה לא נראה כמו הפרק המקורי. תביא לי אותה. הלו. היי אילן, תגיד, אולי אתה יודע לאן בוצ'ק וג'ורה נעלמו? מה זאת אומרת נעלמו? נעלמו, גזו, התאדו, פגו, פרחו בעשן, נמוגו. נעלמו. יכול להיות שלחצת על הכפתור בשלט שכתוב עליו לא לגעת? יש כפתור כזה? אתה לא הסברת על הכפתור בשלט? שלום לחמה, המבורגרי! מה זה? מה אתם עושים? מה קורה פה? מאיפה באתם פתאום? אנחנו באנו משם! יש שם מסדרון! כן, אבל אתם לא צילמנו את הפרק הזה לפני איזה 50 פרקים? בבקשה, המבורגרי! שנייה, אני לא מבין, אתם לא אמורים להיות פה. קובי, נתן. היי, בוס. זה אתם? קובי? נתן? גרי, מה קורה כאן? אוי, מה שקרה יצאו מהטלוויזיה שקנינו מהקוסם. מה קוסם? איזה קוסם? אתם קניתם טלוויזיה מקוסם? אתם יודעים מה הרבה יותר כיף אצלכם מאשר ללכת לבית ספר? כן, גם יש לכם אחלה תה. לעונג הוא לנו, אנחנו שמחים לארח אתכם אצלנו. גם התרגלנו כבר לטקסטורה הזאת של הפנים שלכם, אימא'לה. כן, אוי, לא התרגלנו בחמאס. אבל הרבה יותר נחמד איתכם, תדעו לכם, מאשר שני המלעונים האלה עם השירים המאפנים שלהם, ג'ורה ובוצ'קן. נראה לי הם לא יבואו יותר. אחסן מן המרח. שקט בבקשה. איך אני עונה? תלחץ על הטולק. זה טולק. יש לך. טולק.
הלו, אמבה? זה גרי מהסביח גרי. הנה אבא! תקשיבו, יש לנו הופעה, אתם חייבים לחזור לטלוויזיה. ובדלק הטלוויזיה קטנה, איך נתכנס פנימה? אנחנו גדולים! תראו, הנה אבא! לא ללחוץ, לא. למה אין לך ילקוט? שוש, זהו. שקט. עכשיו כבר אף אחד לא יכול להפתיע אותי יותר. מה קורה כאן? מה קורה כאן? מי אתה? מי אני? אני גרי, מי אתה? אני גרי. והמועמדים בקטגוריית השחקן הדרמטי של השנה הם... גרי מנדלבאום. אני גרי האמיתי! היי. ימיתי! אני גרי אמיתי, אני גרי אמיתי. כן, זה לא באמת מעניין אותי, אני כאן כדי להחזיר את פולי לאבא שלו, אז מי מכם הוא גרי אמיתי? זה גרי אמיתי. לא, מה פתאום, אני ממש לא גרי. אתה רצית להיות גרי, אז בבקשה, אתה גרי. כן, אבל אחרי שחשבתי על זה לעומק, אז אני פתאום הבנתי שאתה נראה הרבה יותר גרי ממה שאני נראה גרי לעצמי. סליחה, תגיד למה? למה? בשביל שנראה מי גרי אמיתי. למה? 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 אני אמרתי לכם לא ללחוץ על הכפתור הזה. לא לחצנו, נו, היה פה ילד שלא ידע. נו, ועל ילד לא צריך לשמור. טוב, לפחות הטלוויזיה חזרה. זה מה שאתה חושב. וה100 שקל שלי? נעלמו. מה עם הטלוויזיה הישנה? אתה יכול להחזיר את הטלוויזיה הישנה, נכון? ברור. קבל. סטפני, ממי? בסוף זרקו אותנו עם הכלים פן בוצ'ק. לא נורא, ג'ורה, נעשה את הכלים ונגמור את הפרק. מה נעשה את הכלים? תראה את הידיים שלי. אני נראות כמו זקנה מחרקוק. רגע, אולי יש משהו בילקוט שיכול לעזור לנו עם הכלים. אולי יש איזה משחה או איזה קרם או איזה מלבבה. ילדים, תגידו ילקוט. ילקוט, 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 ילקוט. ילדים, בואו נראה מה יכול לעזור לג'ורה ובוצ'ק לעשות כלים. אולי טובי. מה אתה טובי? כן, אני טובי, מה אתה טובי? מה טובי, שובי טובי. 3, 4, ואקשן. יואו. אולי... הוא לא מרגיש טוב, זה לא טוב לו כל הזה. אתה רוצה שהוא ישלשל לי פה על כל ההמבורגרים? נמרח לי אותו על הבטן. פה יצמחו לי שערות, גברת, ולא חלקות עם ההחלקה הברזילאית שלך. אני מפחד שלי. דלה. למה, אילן? תראה איזה שטוחה היא. שטוחה, איזה שטוחה, איזה שטוחה, איזה... היא שטוחה. בסדר.